בין שישי לשבת, שיחה בשניים בין יצחק לבני לבין האלוף במילואים גיורא איילנד. אפשר להאזין לתוכנית גם באינטרנט www.iba.org.il. אלוף במילואים גיורא איילנד, לשעבר ראש המועצה לביטחון לאומי. ערב טוב. ערב טוב. יש סיכוי כלשהו שהשיחות עם האיראנים יצא מהם משהו, השיחות שצפויות להתחדש? הסיכוי הוא לא טוב, ובטח לא טוב בזווית שישראל רואה את הדברים. באמת שיש פה שני דברים. ראש ממשלת ישראל שם רף מאוד גבוה, שלא רק שהאיראנים אין סיכוי שיסכימו, גם העולם לא בדיוק מסכים לזה, אז מבחינת ישראל, גם אם השיחות יצליחו בעיניים מערביות, הם לא יצליחו בעיניים ישראליות. אבל הבעיה העיקרית היא שגם בעיניים מערביות, מה שנראה ביניהם כהסכם אפשרי או הסכם רצוי, הוא כנראה לא ניתן להשגה, ולא רק בגלל שהאיראנים הם מתעקשים, אלא משום שאותם השש מדינות שמנהלות את המסע ומתן, הן לא מייצרות חזית אחידה, והן לא מייצרות מין עמידה איתנה מול האיראנים, כי אמנם כולם מדברים ביחד, אבל רוסיה וסין לא שותפות לחלק גדול מהסנקציות, ולכן איראן לא כל כך לחוצה, ולכן לצערי הסיכוי הוא לא טוב. מיד אני רוצה להמשיך איתך בנושא הזה, שכמובן מרתק אותנו במיוחד, אבל לפני אני רוצה לספר למאזינים שבשעה הקרובה אני רוצה איתם וקודם כל איתך לברר כמה מהעניינים המרכזיים של הביטחון הלאומי, אם אפשר אחד אחד, כמובן על בסיס הראייה שלך והניסיון המיוחד שלך. אז זה גם איראן וזה גם השינויים במצרים, עניין סוריה והפלסטינאים, מה שנספיק, תשמע, לא יודע אם נספיק הכל, יחסי ישראל ארצות הברית, תקציב הביטחון וכמה דברים כאלה. כל אחד מהם הוא לגמרי גורלי מבחינה, ומעורר גם חילוקי דעות די מהותיים, וחלק מזה התבטא בוויכוחים בכנס במכון הבינלאומי, בכנס הבינלאומי של המכון למחקרי ביטחון לאומי באוניברסיטת תל אביב, שמתי השתתפת בו. טוב, שמע, אז מה אתה אומר? ביבי אמר בכנס הזה שבאמת הוא לא מרוצה ממנהלי המסע ומתן. בעצם הוא ביקר בעיקר את האמריקאים, זה מה שהשתמע, על זה שהם דורשים פחות מה שצריך. אז זה נכון, במידה מסוימת הוא עשה את תפקידו, או שיחק את תפקידו, והאמת שבראייתו, מה, כדי לשמור על האמינות של ההרתעה? גם בשביל לשמור את האמינות של ההרתעה, גם בכדי ליצור איזשהו לחץ, לא יודע מה משקלו מול האמריקאים, יש פה מרכיב אולי פסיכולוגי מסוים. אבל האמת היא שמבחינת ישראל, הדיאלוג עם האיראנים יכול להגיע לאחת מארבע תוצאות. שתיים שהן אולי טובות יותר ושתיים בעייתיות. הכי טובה, וכנראה סיכויה הם קטנים, זה שיהיה הסכם שהוא בעיני ישראל הסכם מספיק טוב שיבטיח ברמת ביטחון גבוהה שאיראן לא תתקדם לנשק גרעיני. הסיכוי הוא לא גבוה, אבל זה לפחות מבחינת ישראל צריכה להיות המטרה. האפשרות השנייה הטובה, כמה שזה נשמע רע, שיהיה משבר בשיחות עם איראן, ושהקהילה הבינלאומית תגיד עד כאן, עם איראן אי אפשר יותר, וצריך לעשות דברים אחרים. מסנקציות הרבה יותר קיצוניות, ועד פעולה צבאית שתוברל על ידי ארצות הברית, כי ההליך המדיני מול איראן נכשל. אחרי הבחירות באמריקה? אני מניח שזה לא יכול להיות לפני כן. אז זה עד כאן תרחיש אולי שני, מסוכן, אבל אולי טוב. מה עם שני התרחישים שראש הממשלה חושש מהם? אחד, שיגיעו להסכם עם האיראנים, אגב אולי לפני הבחירות בארצות הברית, שאובמה יוכל לנפנף בהסכם שהוא לכאורה הסכם טוב, ובעיני ראש ממשלת ישראל הוא הסכם רע מאוד, אבל מאותו רגע ברור שידינו קשורות. והתרחיש הרביעי שהוא בעייתי, זה שהמסע ומתן הזה, שאגב התחיל כבר לפני בערך שנתיים, יימשך ויימשך ויימשך, וכל עוד הוא נמשך, אז ברור שלא נכון לעשות דברים אחרים, וצריך לתת לו צ'אנס, והאיראנים ינצלו את הזמן המתמשך הזה לדברים אחרים. עכשיו, סך כל הנושא הוא לא יותר מדי חיובי.
איך אתה רואה, גיורא איילנד, את, את האופציה הצבאית הישראלית בהקשר הזה? אז קודם כל, למיטב ידיעתי... כאן צריך להזכיר שהביקורת על הדיבורים הפומביים נשמעה, גם אתה אולי שותף לה, וכולנו אולי במידה לא, מסוימת שותפים לה, אם יותר ואם פחות. כן. אז אני גם שותף לחלק מהביקורות שנאמרו על אלה שנתנו ביקורת, כמו מאיר דגן ויובל דיסקין, ואני אומר גם בזהירות, אמר רמטכ"ל לפני כמה זמן, אלה שידעו, אולי ידעו פעם, יודעים פחות היום, אז אני אדבר גם בעניין הזה בצניעות. אבל אני יכול להגיד על העניין הזה... כן, אתה חושב שאתה לא יודע היום? אני חושב שאני יודע, אבל אני הרי לא בתוך המערכת, אז אולי אני לא יודע מספיק. כן, גנץ אמר, כמעט אתה יודע, תקף אותם אישית על הסעיף הזה. אז איך אני אגיע לזה? אבל אפשר לדבר על פעולה צבאית ישראלית, אני אומר את זה בזהירות ובצינה את הדברים הבאים. אחד, ככל שאני יודע, לישראל יש יכולת נכון להיום לתקוף מטרות נבחרות באיראן, לגרום לנזק שהוא מספיק משמעותי, וליצור על ידי כך עיכוב כזה או אחר בתוכנית הגרעין. זאת אחת השאלות, מה זה כזה או אחר? האם שנתיים זה מספיק? האם אפשר להגיע לפחות לחמש שנים? אלה המספרים שהוזכרו. אז זהו, אז פה מוביל אותי לנקודה השנייה. אז קודם כל זה באמת how much is enough. אבל זה מגיע לנקודה השנייה. אם ישראל תוקפת באיראן, ואני מכניס את ההיבט המדיני, ועושה את זה בניגוד לעמדה של הקהילה הבינלאומית, ותרגיז את ארצות הברית בעניין הזה, האיראנים גם יתרגזו, גם כנראה יגיבו מולנו, גם יגידו, אוקיי, עכשיו אין לנו ברירה אלא לעשות תוכנית גרעין, כי אנחנו הרי צריכים להתמודד מול התוקפנות הישראלית. זה מה שיקרה. ואם כל העולם יגנה אותנו ויהיה נגדנו, יהיה להם קל לעשות, ואז כמה שלא נשיג בתקיפה, אנחנו בעצם נגיע לתוצאה רעה. אבל, ופה התקדים העיראקי הוא דוגמה טובה, אולי גם התקדים שלא אומרים אותו שהיה בסוריה ב-2007 גם הוא דוגמה טובה, התקדים העיראקי זה אומר שאחרי שתקפנו, ולמרות שהעולם לא התלהב בהתחלה, הוא בסופו של דבר הבין וברך את העניין, ומאותו רגע העיראקים נתקעו, כי אף אחד לא מיהר לתת להם קור נוסף, ומאותו רגע המערכת הבינלאומית הייתה נגד סדאם חוסיין, ומה שחשבו אז ב-81 שישיג עיכוב של שנים בודדות, יצר עיכוב של עשרות שנים. וניתן לישראל לפעול בלי הסכמה ברורה של האמריקאים? אז רמת התשובה האמריקאית מירוק ברור ועד אדום בוהק, יש פה הרבה גוונים. אבל אפשר להגיד בצורה מאוד ברורה את הדבר הבא. אם נשיא ארצות הברית יקרא לראש ממשלת ישראל, ישבו בארבע עיניים ויסתכל לתוך עיניו ויגיד לו את המשפט הבא, אל תעיז לעשות את זה, לצערי, בזה נגמר הדיון, כי ישראל לא יכולה... הוא לא אמר את זה לפחות מה שקשור לעד הבחירות? לדעתי לא, בטח לא בצורה כזאת, וגם אם זה עד הבחירות, אז זה עד הבחירות, אני לא חושב שנאמר. אבל אני אומר, אם וכאשר יגיד דבר כזה, נגמר הדיון. והנקודה אולי השלישית והאחרונה לגבי ההיבט הצבאי, אני פה חושב שבאמת יש ניסיון מסוים להלך אימים מה יהיה לנו אם נתקוף באיראן. אתה בעבר אמרת גיורא איילנד וקראתי את זה שיש הגזמה בתיאור חומרת התגובה האיראנית האפשרית. אני ואומר את זה גם היום כי יש להניח שחיזבאללה אולי יפעל, אבל חיזבאללה יכול לפעול גם בלי קשר, ואנחנו כבר עברנו איתו, וכנראה נצטרך להתמודד איתו בכל דרך. זה בטח לא איום קיומי על ישראל. ולגבי איראן, בהנחה שאתה פועל לפני שיש להם... אבל זה לא אלפי הרוגים? לא, בשום אופן לא. אתה אומר את זה בביטחון? אומר את זה בביטחון. ולגבי פעולה איראנית, בהנחה שאין להם נשק... על בסיס מה אתה אומר את זה? על סמך, אם אנחנו כבר עוברים לנושא הלבנוני, אם אתה רוצה, אבל אם יש לך עימות בין ישראל לבין חיזבאללה, ועוד פעם, חשוב באיזה הקשר בינלאומי זה נעשה, עד כמה, מי נתפס פה קראים בסיפור, אבל בהנחה שלא דווקא ישראל היא הרעה היחידה, והתחלת עימות מול חיזבאללה, ואם תעשה אותו יותר בחוכמה מאשר ב-2006, דהיינו, לא תילחם נגד המשגרים אחד-אחד, ולא רק נגד חיזבאללה, אלא תגיד, מדינת לבנון פתחה במלחמה נגד ישראל, ועכשיו אני במלחמה עם לבנון, ישראל יכולה לגרום למצב שתוך 72 שעות, 96 שעות, כל העולם קורא להפסקת אש, כי הנזק וההרס בלבנון יהיו הרבה יותר גדולים, וזה תרחיש שישראל יודעת לחיות. לבנון הוא הבסיס היחיד, לא מאיראן עצמה? איראן עצמה יש יכולת, אבל היא מטבעה מוגבלת, כי הטווח הוא גדול, כמות הטילים שיכולים לשלוח עלינו היא מוגבלת, מערכות החץ דווקא בטווחים גדולים יודעים להתמודד לא רע, ואני חושב שזה דבר שישראל תדע לחיות איתו, גם שזה לא יהיה דבר מלבב, זה בטח לא תרחיש אפוקליפטי כפי שחלק מהאנשים ניסו לתאר. גיורא איילנד, השפעת פסק הדין של מובארק.
פסק הדין של מובארק הוא פסק דין די פוליטי שניסה קצת לרצות את כולם מצד אחד. אתה חושב שמראש או השופט ניחש או ממש קיים מסע ומתן, איך אתה מדמה את זה? אני מניח, הרי אין פה עניין של, אין פה איזשהו סרגל שאפשר היה לקבוע בדיוק מה גודל אשמתו, והאם זה מחייב כך או אחרת, הוא כנראה החליט שגזר דין מוות הוא יותר מדי, גם לדעתי מעריכים שימיו לא ארוכים, ומצד שני אפשר היה להוציא אותו בפחות מזה, ולכן ניסו לרצות פה את כולם. אבל אם כבר מדברים על מצרים, מה שצריך להטריד את ישראל הוא לא בדיוק גורלה של מובארק, אלא לא, גורל היחסים שלנו איתם. לא, לא, השפעה של זה על כל היתר, כן. אז אם אנחנו מדברים על הנושא הזה של מה קורה בין ישראל לבין מצרים, אז גם פה, לפי דעתי, צריך לדעת לעשות הבחנה ברורה בין שני דברים. וגם אם ניקח מצב רע במצרים, שיעלה מי שיבחר בנשיאות, זה המועמד האחים המוסלמים, ותהיה ממשלה מאוד אנטי-ישראלית, ואפילו כזאת שתקרא להפסקת או לביטול הסכם השלום בין ישראל לבין מצרים, על כל משמעות של העניין, מה שקורה בינינו ולמצרים צריך לחלק אותו לשניים. האחד, צפוי שיקרה בקרוב, האמת היא שהוא כבר קורה, הוא בעייתי, אבל השפעתו מוגבלת. זה בעיות לאורך הגבול בין ישראל לבין מצרים. לא רק בגלל המאגרים הבלתי חוקיים שהיום זה יותר בכותרות, אלא גם בגלל ניסיונות פיגוע. וזו בעיה צבאית, טקטית, שאפשר להתמודד איתה, כמו שישראל התמודדה עם בעיות לאורך הגבולות למשך כל השנים שלה. אנחנו לא רוצים היום להרגיז את המצרים. נכון, אבל אני אומר, אפשר להתמודד עם בעיות הגבול. עכשיו מנענו נכון, עימותים איתם. נכון, ואני אפשר להבטיח שלא יהיו אירועים כמו הפיגוע שהיה ליד אילת, אבל זו בעיה שמעסיקה מאוד את מפקד פיקוד דרום, מעסיקה גורמים כאלה אחרים, אין לה משמעויות אסטרטגיות. הם לא שותים בסיני גם. נכון, אבל אני אומר, ההשפעה הישירה לישראל היא לא גדולה. מה יכולה להיות השפעה ישראל גדולה, והיא דבר דרמטי, אם אתה רוצה, בשרשור מביא אותנו גם לנושא כמו תקציב הביטחון, זה אם מצרים תשנה את דרכה בכיוון שהיא בעצם, ההנחה שליוותה אותנו 30 וכמה שנים, והיא אומרת שמלחמה עם מצרים לא תהיה, ההנחה הזאת היא תתבטל, ונצטרך להיות ערוכים למצב שכמו מלחמה עם סוריה היא דבר אפשרי, גם מלחמה עם מצרים היא אפשרית. אם זה היה המצב, זה כבר שינוי מרחיק לכת שיחייב אותנו לא רק בפעולות צבאיות כאלה אחרות, אלא גם בשינוי משמעותי בתקציב הביטחון. זה אגב מזכיר לי שכששטייניץ היה יושב ראש ועדת חוץ וביטחון, הוא, הקלם טו פיים שלו היה להגיד, אל תחשבו שלא יכול להיות, לא יכול להיות מלחמה עם מצרים. יכולה ויכולה. אנחנו אז צחקנו, אולי בצדק, בנסיבות של אז. אז לגבי שטייניץ, היום הוא שר האוצר, אז איך אמר שרון, מה שרואים מפה, לא רואים משם וכו', אבל אני דווקא בעניין הזה של הסכנה השנייה האסטרטגית, של סכנת מלחמה עם מצרים, אני חושב שהיא רחוקה, ואני חושב שההנחה שליוותנו אותנו עד עכשיו, שמלחמה עם מצרים לא תקרה פחות או יותר בטווח של שנתיים קדימה, וזה דבר מתגלגל, ממשיכה ותהיה הנחה נכונה, גם אם הם נורא ישנאו אותנו וגם יצירו הצהרות מאוד אנטי-ישראליות, כי מבחינתם כל פעולה כזאת יכולה להביא לאסון כלכלי בלתי נסבל מצרים, ואת זה הם לא יעשו. ואתה מניח, יור איילנד, שבאמת הסיכוי של המועמד האסלאמיסטי גבוה יותר? ושאם כך, ואם זה יהיה הסכנה להסכם השלום גבוהה הרבה יותר? אז נחלק את זה לשניים. כי הוא אמר דברים נתונים בשביל אסלאמיסט בהקשר הזה. זה נכון, אבל ברור שכמו בכל פוליטיקה, הצד האסלאמיסטי הוא די מובטח לו מול המועמד היחיד. אז הוא מנסה קצת לכבוש את המרכז. בכדי לכבוש את המרכז, אתה צריך להיות בעמדות כאילו יותר מתונות. הוא יוצא גם לשוב על הכלכלה ועל אמריקה, לא? נכון. מה הסיכויים? לדעתי זה תלוי במידה רבה מאוד בשאלה מי מבין שני המועמדים יצליח לקבל את הקולות של המפסידים הגדולים, שזה אותם הצעירים המשכילים שמבחינתם נשארו בלי שום מועמד, כי יש להם או האסלאמיסט שהוא שנו, או נציגו של מובארק שהוא שנו, ובעצם הם צריכים לבחור בין דבר לכל הרבה. עד עכשיו שני מועמדים הפתיעו, כי לא הם היו הפייבוריטים. כן, אבל זה, אנחנו הרבה פעמים טועים בערכות הסקרים אצלנו, מי אנחנו שנדע מה קורה במצרים, שאין לה שום מסורת פוליטית ומסורת של סקרים. אבל אם אנחנו חוזרים באמת להיבט הישראלי, אז אני אומר שוב, מי שלא יהיה נשיא מצרים, ויש פה שני מועמדים שנראים לפחות כאנשים הגיוניים, בלי קשר לדעתם על ישראל, המשבר הכלכלי והצורך שלהם לייצב את המציאות במצרים היא כל כך תהיה שיקול גובר על כל דבר אחר. והתלות שלהם בארצות הברית,
אם ארצות הברית תפסיק את הסיוע הכלכלי למצרים, יהיה רעב במצרים. חצי מהחיטה לפיתות שלהם מגיעת ארצות הברית. אתה רואה שזה לכן סיכוי ליציבות ולסוג של מתינות. זה סוג של מתינות שההצהרות תהיינה קיצוניות, בפועל הצעדים יהיו מתונים. מה לגבי המועצה הצבאית? היא תמשיך בפועל בעניינים שמעניינים אותנו, ובעיקר בעניינים שמעניינים אותם, להיות הגורם הדומיננטי? שאלה טובה, יש פה כמובן פער בין מה שהם אומרים עכשיו, גם הם ספגו לא מעט ביקורת ציבורית על כך שהם עוזרים לקיים את הבחירות ויעבירו את הסמכויות לנשיא, אבל החוקה המצרית היא עדיין לא מוגדרת ברמה מספיק מדויקת שאומרת מה בדיוק סמכויות הנשיא, ויכול להיות שיש שם, כמו שקורה בהרבה מדינות אחרות, שבשלב מסוים הם יגידו מי שלא נשיא הוא פועל בניגוד לאינטרסים של העם המצרי וינסו לו לחטוף את השלטון שנית. כרגע זה לא נראה הכיוון שלהם, ונראה שהחונטה הצבאית המצרית נמצאת בהחלט בדעיכה. בדעיכה? כן. כלומר, כמו בטורקיה היום, ולא כמו בטורקיה לפני 10 שנים. הייתי אומר שמאוד דומה. זאת הייתה פרובלמטיקה די דומה מכמה בחינות. נכון. כן. תשמע, יש לנו תמיד עולה השאלה המוסרית, הפילוסופית הזאת. אנחנו הרי בסך הכל, הייתה לנו סימפתיה למפגינים בתחריר. ובוודאי לאמריקאים, שגם נתנו לזה ביטוי מאוד פרקטי. נו, בסופו של דבר גם ידענו אז, כבר בראשית הסימפתיה, שהתוצאה תהיה כנראה איסלאמיסטית. נו, כשזה באמת גם קרה בפועל, מה, איפה אנחנו עומדים? אנחנו רוצים להישאר מוסריים, רוצים ללכת עם הקדמה, אבל גם רוצים ללכת עם איזו ריאליה, שמה קורה כתוצאה מזה? מה אתה היית עושה? אז באמת, מה שקרה במצרים זה, איך אמר ג'ון לנון, החיים זה מה שקורה כשאתה מתכנן משהו אחר. היות ולישראל אין באמת השפעה על מה שקורה ברחוב המצרי, אז מה שנותר לנו זה לעמוד על המרפסת ולצפות לרחוב ולראות האם התוצאות ילכו לכיוון כזה או אחר. זה נכון שבאופן טבעי הייתה יותר הזדהות עם אותם הצעירים שהציסו את המהפכה, וכפי שאמרתי, הם בעצם בצד המפסיד בכל מקרה נכון להיום, אז בטח שאנחנו יכולים להיות בהזדהות איתם. גיורא אילן סוריה, יגאל סוריה. שמע, שר הביטחון והצבא בעצם אמרו שאוטוטו אסד נופל. זה לא קרה. אני חושב ש... אני ראיינתי פה פרופסורים שאמרו בשלב מוקדם שזה לא יקרה. אז כמו שקורה בלא מעט פעמים, דווקא היסטוריונים ומומחים לתרבות ואולי למדעי המדינה במדינות הרלוונטיות, מבינים אולי חלק מהמציאות יותר טוב מאשר גנרלים כמוני או אנשי מודיעין מדופלמים או פוליטיקאים. אני חושב שרוב המומחים הצבאיים או המודיעינים הישראלים העריכו לפני שנה בערך ששלטונו של אסד יקרוס, היה אז התקדים הלובי וזה נראה היה משהו שאולי הולך בכיוון הזה, ואני חושב שרובנו טעינו, ומה שקורה זה שנוצר איזשהו סטטוס קוו ואיזשהו הרגלה מסוימת. שישאר? אני לא אומר שישאר, הרי אף פעם לא יודעים מתי, אבל העובדה שכל יום אתה שומע בחדשות פה ובמקומות אחרים, שנהרגו כך וכך עשרות אנשים, זה היה כותרות נורא בומבסטיות לפני שנה, והיות וזה קורה כל יום, אז אתה מתרגל לזה. הדבר העיקרי שלא קרה בסוריה, ופה היה חלק מהטעות, זה הערכה מה יקרה עם הצבא הסורי. צריך לזכור, אסד מייצג את העדה האלאווית, שהיא משהו כמו 14% מהאוכלוסייה, אמנם היא שולטת ברמות הבחירות של הצבא, אבל רוב מפקדי הביניים, מגדים, מחטים, ובוודאי שרמות יותר נמוכות, הם סונים. הם לא מרדו. ואלו שבעצם משלמים את המחיר, והערכה הייתה שהם... החידות שלמות לא ערכו. נכון. עכשיו, גם מי שערק, בדרך כלל ערק עם עצמו, עם הנשק האישי שלו. לא היה פה דיוויזיה שלקחה את הטנקים שלה ואמרה, אנחנו עכשיו בצד השני. לא היה מפקד בסיס של חיל האוויר שעשה את זה. ברחו, נדמה לי, 16,000. כן, אבל לא זו הבעיה. הבעיה היא שרוב הנשק ורוב השליטה נשארה בידי הצבא. ופה אני חייב להגיד שאסד מפגין שליטה הרבה יותר מרחיקת לכת ממה שרוב הגורמים אצלנו העריכו או קיוו. אם בסוף המורדים ינצחו, איך זה ישפיע על היחסים איתנו? אני אספר לך משהו. הנושא של האם אסד טוב ליהודים או לא טוב ליהודים עלה עוד הרבה שנים לפני האירועים האחרונים. וכבר בשנת 2004, 2005, רון היה ראש הממשלה,
הגיע אליו מישהו, אדם די בכיר, וניסה לשכנע אותו שישראל צריכה להגדיר כיד במדיניות שלה להביא לנפילת שלטונו של אסד. כי אסד הוא איש רע, הוא חבר של האיראנים, הוא תומך בחיזבאללה, טוב לנו שהוא ילך. ושרון הסתכל עליו במבט המיוחד שלו ואמר לו, אתה השתגעת? מה יקרה אם אסד ילך? או שיעלו גורמי אל-קאידה אסלאמים קיצוניים, זה עוד יותר רע. או שתוהו ובוהו בסוריה וכאוס שמיד ישליך על הגבול שלנו, או שחס ושלום יעלה שם איזשהו שלטון דמוקרטי מתון, ומה הדבר הראשון שהוא ירצה? את רמת הגולן בהסכם שלום. אז כל התרחישים האחרים יותר גרועים אשר אסד הנלחם על שרידותו. בוא נשאיר אותו כך. בסעיף האחרון הזה הזדהית עם אריק שרון, כי אתה, אני זוכר, וגם אני שוחחתי איתך כאן באחד הפעמים שדיברנו כאן, זאת לא פעם ראשונה, שאתה היית חד משמעית נגד, מסיבות ביטחוניות, נגד החזרת רמת הגולן. אני הייתי אז... אתה לא איש ארץ ישראל השלמה. לא, אני לא מונה על ידי אידיאולוגיה קיצונית, אלא על ידי באמת ניתוח שנראה לי נכון. זה אולי אחד הנושאים היחידים שאפשר להגיד נכון לעכשיו, שצדקנו אלה שהתנגדנו להסכם שלום, לא רק במובן של אם היינו עושים... ברמת הגולן. ברמת הגולן. לא רק במובן שאם היינו עושים הסכם שלום, ועכשיו מצבו של אסד, אז לא ברור היה מי יקיים את זה אחר כך, אלא חלק מהטיעונים בעד הסכם שלום עם אסד, אמרו, נעשה שלום עם אסד, זה ייצור חיץ בין סוריה לבין איראן, זה ישליך על חיזבאללה, מפקדות החמאס יצטרכו לעזוב את דמשק. כל הדברים האלה קורים או יקרו בכל מקרה אם אסד נופל, בלי שישראל צריכה לשלם איזשהו מחיר, ואני חושב שבמקרה הזה, ודאי לא בתקופה הקרובה, נושא של מסע ומתן שלום עם סוריה והחזרת רמת הגולן, היא דבר רלוונטי. מה קורה גיורא איילנד עם ירדן? תשמע, הם לכאורה שומרים על מידה של יציבות, אבל עם פחדים גדולים. אני חושב שנגענו במדינה שבאופן מוזר הכי פחות מדברים אליה, משום שלכאורה שום דבר לא קורה שם, וכל עוד זה שקט, אז אין חדשות, אז זה מצב טוב. ומצד שני, אם יש שינוי בירדן, ואם תהיה נפילת שלטון, ובטח אם יעלה שם גוף איסלאמיסטי בדומה למצרים, שבאופן טבעי, עם רוב פלסטיני גם מחובר לחמאס בגדה, זה יוצר שינוי הרבה יותר משמעותי על ישראל, מכל שינוי אחר שקורה באיזה מדינה אחרת, לרבות מצרים. לרבות מצרים? לרבות מצרים. החל מהעובדה שמדובר פה על הגבול הכי ארוך של ישראל הוא עם ירדן, העובדה שמדובר על קרבה גדולה הרבה יותר ליישובים ישראליים מאשר, נאמר, לצורך העניין בסיני, ומדובר על הקשר להיבט הפלסטיני חמאס שהזכרתי אותו הרבה יותר חזק. זה עלול להיות שינוי אסטרטגי מאוד בעייתי, והיות וגם בנושא הזה השפעתנו היא מאוד קטנה, אז צריך לקוות שזה לא יקרה. ומה הסיכוי? כפי שאנחנו רואים, שם קשה... וגם להבדיל בסעודיה ובמדינות המפרץ. הדברים האלה כולנו יודעים שקשה להתנבא, לא רק בגלל מה שקורה באביב הערבי, שהרי אף אחד לא חזה אותו ולא יכולה לדעת איפה הצליח. גם ברוסיה לא חזו. ברוסיה לא חזו, ולכן זה מסוג הדברים שאחרי שהם קורים, במקרה הטוב יודעים להסביר בדיעבד למה זה צריך היה לקרות. לדעתי לאף אחד מאיתנו אין מושג. לא הבנתי. לדעתי לאף אחד מאיתנו אין יכולת להעריך האם ירדן של היום תהיה כזאת בעוד שנתיים או בעוד שבועיים, יש שם מציאות אחרת. יש סיכוי, אלוף במילואים גיורא איילנד, אני מזכיר מי אתה ומה אתה, לשעבר ראש המועצה לביטחון לאומי, טוב, זאת לא המהות היחידה שלך, אבל לשם הקיצור, יש סיכוי לחזור לשיחות בינינו לבין הפלסטינאים? אז סיכוי לחזור לשיחות יש, אבל הרי לא זו השאלה. השאלה אם יש סיכוי להגיע להסכם. כי שיחות לפעמים משרתות את שני הצדדים. בינתיים אפילו זה לא קורה. אפילו זה לא קורה. אבל יש לך מצבים שהשיחות הם, אתה יודע, הליך מדיני זה דבר טוב, ובתנאי שאתה לא מגיע להסכם. אז קרוי להכיל את המצב. בדיוק. אז לכן שיחות יכול להיות שתהיינה, גם אותם אנחנו לא צופים. האם ניתן יהיה להגיע להסכם שלום פלסטינאים על בסיס המתווה הכל כך ידוע שנקרא שתי מדינות לשני עמים, הפרמטרים של קלינטון כפי שהוא פירט אותם לפני 11 שנה, האם יש לזה סיכוי? דעתי התשובה היא לא. התשובה היא לא מהסיבה הפשוטה, אבל היא מאוד מאוד חזקה, והיא ממשיכה להיות כזאת או מתעצמת. והיא שהמחיר הפוליטי שההנהגה בכל צד תצטרך לשלם עבור הוויתורים שמשמעותם
או שהכריחים להסכם, המחיר הפוליטי, הסיכון הפוליטי, הוא כל כך הרבה יותר גבוה מהסיכוי להצליח, ששום הנהגה לא אצלנו ולא אצלם לא תקבל את ההחלטה. שמע, אצלנו, אתה יודע, הקואליציה הנוכחית היא קואליציה הרבה יותר נוחה מהבחינה הזאת, והקואליציה הבאה אחרי הבחירות עם ביבי מנצח, היא, אתה יודע, יכולה להיות גם עם העבודה וגם עם, יודע, לפיד, אני לא יודע מי, כל מיני גורמי מרכז, יש לו אפשרויות פוליטיות שלא היו לו. אבל זה בדיוק ההבדל בין סוג... אולי הוא יתאחד עם קדימה, אולי החלק הימני יתפלג, כל הספקולציות המוכרות. זה נכון, אבל כל עוד אתה שואל את הציבור בישראל, האם אתה בעד הסכם שלום, פחות או יותר על בסיס הקווים ש-95% מהם ידועים, אז אולי 50% או יותר בציבור הישראלי יגיד לך כן. אבל כשאתה מגיע לשאלות, כשאתה מתקרב ומגיע לשאלות פרקטיות, שמבחינת הצד הישראלי יש פה שתי משקלות כבדים שלדעתי ימנעו את ההסכם. האחד זה הצד של המתנחלים. אתה מדבר על צורך בפינוי של לדעתי כ-120 אלף אנשים מבתיהם. ראינו מה היה המשמעות של פינוי 8,000 מעזה. טוב, זה אומר שלעולם לא יהיה הסכם כי המתנחלים כל עוד הם קיימים הם עובדה. אז אם אנחנו נשארים נעולים, הולכים להיות נעולים באותו ההסכם שעליו כבר אנחנו מדברים הרבה מאוד שנים, אז כנראה שאתה צודק. השאלה אם זה צריך להיות הדרך היחידה. אבל בכל מקרה, המחיר הפוליטי... מה הדרך האחרת? אז תכף אני אגיד. שתהיה בהסכמת הפלסטינאים. לא, לא, ודאי, ההסכם זה הסכם בהסכמה. מתוך הגדרה. אז אני אומר, זה בעיה אחת. הבעיה השנייה שמפריעה היום, ותמשיך להפריע, זה החיבור של הסיכון הביטחוני שאתה צריך לקחת עם חוסר האמון בצד השני. כי הרי תגיד, אוקיי, אני מנסה את ההסכם הזה, אני מבחינתי מוכן לשלם את המחיר, אבל מחר ממשלת חמאס תשלוט גם בגדה, ואז מה אני אז עושה? זאת אומרת, זה סוג של סיכון שהוא לא סביר שממשלה תקבל אותו. זה בצד הישראלי, לא נפרט את הצד הפלסטיני, יש להם סיבות כבדות משקל מבחינתם, למה הנהגה לא יכולה לעשות את אותם הוויתורים הגדולים בראייתם, בכדי להגיע לאותו הסכם. לכן, אתה נשאר, הזכרת את הכנס שהיה במכון למחקרי ביטחון לאומי, ובאמת דנו שם על, אוקיי, מה מרחב האפשרויות? אז מרחב האפשרויות הוא או ההסכם הזה כהסכם קבע, הוא בלתי סביר או בלתי ניתן להשגה, לדעתי, בזמן הנראה לעין, ולאו דווקא בגלל פרסונה כזו או אחרת. הקיצוניות האחרת להגיד, טוב, אוקיי, בואו נמשיך לנהל את המשבר הזה, או את העימות הזה, באופן אירוני, כל פעם שניסינו לפתור אותו מבחינה מדינית, יצרנו אינטיפאדה. אז בואו לא ננסה ויהיה פה שקט. ובין לבין, בין לבין יש מחשבות שונות. אני אומר שאני לא בטוח שהקונספט שעליו אנחנו מדברים כשתי מדינות לשני עמים, הוא היחיד ואין בלתו. אז מה הרי, את תיאורטית על מה מדובר, אולי הסכם ביניים שמופז ואחרים דיברו עליו כבר בתקופה האחרונה. אבל גם ועכשיו הזכירו גם נסיגה חד צדדית, שברק הזכיר אותה במשפט אחד בינתיים. אז אני, כן. לא, אני לא מדבר לא על זה ולא על זה, לא רק כי אני לא חושב שהם יכולים להצליח, אלא משום שגם שני הדברים האלה, נסיגה חד צדדית או הסדר ביניים, הם שניהם בתוך אותה פרדיגמה של... איך יראה הסדר הקבע? אני לא חושב שככה חייב לראות הסדר הקבע. אלא איך? מסובך להתחיל להסביר את זה בקצרה, אבל אני אומר שלפחות יש שני קונספטים אחרים שצריכים לראות אותם. האחד שמדבר על פדרציה ירדנית עם הגדה המערבית, דבר שהוא מוציא את המושג מדינה פלסטינאית מ... התוכן הלאומי שלה. אתה חוזר לאופציה הירדנית המפורסמת. אופציה ירדנית במובן ששימון פרס הציע אותה עוד ב-88. שפרס ניסה ושמיר מנע. אני חושב שזה הייתה אחת הטעויות ההיסטורית הגדולות של ראש ממשלה בישראל. אני חושב שזה היה גישה נכונה שלצערי לא קרתה, אבל אני לא בטוח שאי אפשר לחזור אליה. והדבר השני, בלי שנפרט אותו, אם אתה לוקח בחשב, אם אתה לרגע אחד שם בצד את כל ההיבטים הדתיים, האמוציונליים, ההיסטוריים, שמאוד מאוד מפרים לשני הצדדים, ואתה מנסה להסתכל על התכלס, מהו הסידור שאפשר לחיות איתו, אתה רואה שיש פה בעיה קשה של טריטוריה. ולכן, הפתרון הישראלי-פלסטיני, בכדי שיהיה יציב, צריך שחקנים נוספים, שזה ירדן ומצרים. כן, זה עשינו כבר שיחה אחת פה בעבר. אני רואה שלא שינית את דעתך. לא שיניתי דעתי, משום ש... כלומר, תזכיר את זה בקצרה, בשני משפטים. עוד פעם, אני אומר בקצרה, וקשה לשכנע בטח לא במשפט אחד ברדיו, אבל היות ולירדן ולמצרים בסיני יש הרבה אדמה,
ואדמה זה הדבר העיקרי שחסר גם לנו וגם פלסטינאים, בחלוקה, הייתי אומר, של חילופי שטחים מרובעים, ישראל, פלסטין, מצרים וירדן, אפשר להגיע לחלוקה... שכל אחד יקבל תמורה. אפשר להגיע לתמורה שלכולם היא יותר טובה, מאשר לשים את המשחק של הזירו סאם גיים הישראלי מצרי פלסטיני מלבד. אתה רואה מדינות מוותרות על קרקע שהיא שלהם. אני, זה עוד פעם, לא ניכנס לזה, זה שאלה מי מציג, איך מציג, מה התמורות, העובדה שסך הכל הטריטוריה הם לא יפסידו במובן הסך הכל, אלא רק איפה, ויקבלו בעניין הזה, הייתי אומר, תרומות כאלה גדולות, לא רק להיבט הכלכלי, אלא גם לדברים של גאווה לאומית. אין זמן לפרט את זה, אני חושב שאחד משני הכיוונים האלה שווה לפחות. איך בכלל. הכיוון הראשון, כלומר האופציה הירדנית, מסתדר עם מה שאמרת לגבי היישובים? היישובים יישארו בכל מקרה איפה שהם נמצאים, בתוך שטח שיהיה אמור להיות חלק מהאופציה הירדנית. כן ולא. כן במובן שוודאי ישראל נדרש לפנות הרבה מאוד שטחים. אבל יש הבדל בין מצב שאתה עושה מסע ומתן עם הפלסטינאים על הקמת מדינה פלסטינאית, שהיא תהיה בריאתם רק 22% משטח של ארץ ישראל המערבית, וזו פשרה גדולה ואין להם יכולת להתפשר, לבין קונספט אחר, שיש מדינת ישראל, יש ירדן, באמצע שטח במחלוקת שהוא הגדה המערבית, וחלוקתו לכן תהיה כנראה שונה והרבה יותר מקלה מבחינת ההתנפלות. ממש יש לי עכשיו תחושות נוסטלגיות, כי אני נזכר בדיונים האלה עצמן עם הטיעון הזה עצמו לפני 30 שנה. כשדובר הרבה על האופציה הירדנית. אני חושב שאז התנאים היו יותר טובים מאשר היום, אבל אני חושב שזה כיוון שבניגוד למה שאומרים רבים אחרים, הוא עדיף לירדן על האופציה של מדינה פלסטינאית. אתה הצעת והפתעת אחדים בעבר לשוחח עם החמאס, כי החמאס קיים. נכון. עדיין גם פה לא שינית את דעתך. ממש לא. השואל האם לדבר עם מישהו או לא, השאלה היא לא אם כן או לא, אלא על מה אתה מדבר איתו. אז כנראה אין מה לדבר עם החמאס על פתרון קבע לסכסוך הישראלי-פלסטיני. ספק אם יש מה לדבר עם אבו מאזן על העניין, בטח לא עם החמאס. אבל העובדה שיש לך אויב שנמצא לידך, אבל האויב הזה למעשה הקים מדינה בעזה, והמדינה הזאת גובלת איתך, ויש לכם לא רק סידורים משותפים מעברת דלקים ועד פתרונות של חשמל ועד טיפול בבעיות של איכות הסביבה ושל מגפות רפואיות, אלא גם צורך להגיע לחלק להסדרה בחלק מהנושאים, אתה בסופו של דבר צריך לדבר איתם, ואתה יכול לדבר איתם, והדיבור לא חייב להיות פוליטי, אבל הגישה שהייתה אצלנו כשהחמאס זכה בבחירות ב-2006, סוג של ברוגז כזה, איך הם העזו, ולכן אנחנו מחרימים אותם, לא מכירים בהם, לא מכירים בלגיטימיות שלהם, הם זכו בבחירות מאוד דמוקרטיות, ולכן הם שלטון לגיטימי בעזה. ואגב, כשלישראל עוד לא היה הסכם שלום מצרים, ועוד לפני 67, שמצרים לא רק הייתה אויב, אלא אויב שקרא להשמדתה של ישראל, ישראל הייתה לוועדת שביטת נשק עם המצרים בעזה, ולא רק שעשו כל מיני סידורים, אני אגלה לך גם סוד, שינו בהסכמה את הגבול בין ישראל לבין עזה, בהסכמה ישראלית-מצרית, כשמצרים הייתה אויב שקרא להשמדתנו. לכן, אפשר לדבר על דברים מסוימים, ורצוי לעשות את זה. גנץ הרמטכ"ל אמר לאחרונה שוב שהסיבות, שהסיכויים למלחמה יזומה מצד המצרים, מצד מצפון, הם יחסית נמוכים, אבל שיש פה טלטלה, פוטנציאל של טלטלה מתמדת שמהר יכולה להביא למצב האחר, ואז אנחנו מסתפקים ישר במלחמה. אז כמובן שהאמירה היא נכונה, הרי ככל שאי הוודאות הפוליטי יותר גדול, אז כן, גם התוצאות אולי צבאיות הן פחות נצפות, ואתה צריך להיות ערוך להן. הזכרנו את מצרים, ואולי זו נקודה להדגיש משהו, וזה הקשר עוד פעם בין היכולת הצבאית, הערכת המציאות, וכפי שאמרתי גם תקציב. כי צהל נכון להיום ערוך למלחמה מול חיזבאללה, מול סוריה ומול הפלסטינאים, גם בעזה וגם בגדה. הייתי אומר, גם אם מלחמה כזאת פורצת בהפתעה מוחלטת, כמו ב-73, צהל ערוך לזה. צהל לא ערוך למלחמה שגם מצרים היא שחקן פעיל ברמה הזאת, היא מצטרף למלחמה מיד, או לא מספיק ערוך. הוא לא מספיק ערוך משום שהוא הניח הנחה שהיא הנחה או לקיחת סיכון, שהדבר הזה לא סביר שיקרה. ואגב, במשך הרבה מאוד שנים אמרנו,
כשנראה שינוי אסטרטגי במצרים, נבחן שוב את ההנחה הזאת. השאלה באמת אם השינוי הזה כבר קרה. עכשיו, מי שאומר שהמציאות ביום במצרים תחייב אותנו להיות מוכנים למלחמה עם מצרים שתיפתח כמו בששת הימים או כמו ב-73 בהתראה של לוח זמנים קצר, אתה תצטרך להגדיל את תקציב הביטחון הרבה מעבר לוויכוח שמתקיים היום, ואני לא חושב שהדבר הזה הוא כרגע נדרש מהסיבות שכבר דיברנו. תקציב הביטחון, הגענו לתקציב הביטחון, שהוויכוח הזה נמשך, עכשיו, אנחנו עכשיו עומדים בצורך גם לשמור, לבטל גירעון גדול גם בהוצאות וגם בהכנסות בתקציב, ואנחנו נמצאים מול אירופה שנמצאת במשבר שלא פסק, וגם בארצות הברית בסך הכל. אנחנו רוצים מול ההמלצות החברתיות לעשות משהו. בתוך כל זה, תקציב הביטחון היה אמור להצטמצם, והנה הדרישה היא שהוא יתרחב. מה עושים? אז כמו בהרבה דברים אחרים, בואו צריך לעשות פה מה שנקרא הפרדת משתנים. על מה אנחנו מדברים? קודם כל, יש ויכוח בין האוצר לבין משרד הביטחון על מהו גובה התקציב, או מהן ההחלטות הממשלה הקיימות היום. מהו בכלל נקודת המוצא, מה יש בתקציב? הפער בפרשנות של א' מול ב' הוא לא סכום זניח, הוא בערך 6 מיליארד שקל. אז אתה שואל אותי, קודם כל צריך להסדיר שיסכימו על מה בכלל הוויכוח, או מה ההחלטות הקיימות. הייתה ועדת ברודט, כאילו נמצאה שיטה. כן, אבל ועדת ברודט היא חלק מהוויכוח, כי ברודט אמר מספרים מסוימים, הצבא אומר, כן, ברודט זה תקציב ריאלי, דיינו כל שנה צריך להוסיף את הכסף כתוצאה מהאינפלציה. משרד האוצר אומר, נומינלי, לא, הסכום הוא סכום, וזהו. הפער בין שניהם רק על הסעיף הזה, אם אני לא טועה, 3-4 מיליארד שקל. אז מפה אנחנו מתחילים, אבל זה אם תרצה ברמת האפיזודה. ברמת הדברים היותר חשובים, אני רוצה להגיד שני דברים. האחד, ההנחה, גם בשאלה שלך וגם בכל הוויכוח הציבורי על לאן צריך להסיט תקציבים, היא שאנחנו מתנהלים ביעילות, אנחנו המדינה, מה שנקרא בעגה הכלכלית, אנחנו על עקומת התמורה, ואם אתה רוצה יותר חינוך ובריאות, צריך לקצץ בביטחון והפוך, כי באיזשהו מקום היעילות אתה כבר נמצא בשיאה, ואתה עכשיו רק יכול להזיז מצורך חשוב אחד לצורך חשוב אחר. לא זה המצב. ואני אומר לך, אני יוצא מהנושא של תקציב הביטחון למשהו שבעיניי הוא הרבה יותר מרכזי בהתנהלות של ממשלת ישראל או באתגר שעומד בפניה בשנים הקרובות. ראש הממשלה, כשהיה שר אוצר, טבע את המושג שמן ורזה. הוא אמר, הרזה זה המשק היצרני, הסקטור הפרטי שמייצר ועובד, והשמן זה אותו הסקטור הציבורי בעצם רוכב עליו, יושב עליו וצריך הרזה. מה שנקרא לעשות דיאטה על השמן. ותאר ראש הממשלה בעניין הזה, כי נכון שיש רזה ושמן, אבל לא בהגדרות שלו. הרזה והשמן קיימים שניהם בתוך הממסד הציבורי. וצריך לחלק וניתן לחלק, ונכון לחלק והכרחי לחלק, את כל השירות הציבורי, מעובדי מדינה דרך עובדי עיריות וגורמים אחרים מתוקצבים על ידי המדינה, לשני חלקים ברורים. ישנם כאלה שתפקידם הוא לתת ישירות שירות לאזרח. זה הרופא, וזה האחות, וזה העובד הסוציאלי, וזה השוטר, וזה הקבאי, וזה מספר יחסית קטן של אנשים, שהוא מבחינתנו הוא הרזה, או הוא היצרני, כי אתה לא יכול לפגוע בו, כי פגיעה בו היא בעצם פגיעה במהות קיומה של המדינה. ועל הרזה הזה, יש לך שמן, שהוא כל הפקידות הממשלתית שקיימת ומתרחבת ומתנפחת על פני שנים. עכשיו, למה זה קורה? זה קורה משום שאנחנו קידשנו אצלנו, רגולציית יתר, ואז אם יש לך איזשהו גוף מסוים, סתם נגיד עם 10 אנשים שצריך לעשות עבודה מסוימת, הוא מייצר לעצמו תקנות ונועלים שהוא לא יכול להספיק 10 אנשים. ואז מגייסים עוד 5 אנשים. בגלל המצב הכלכלי באירופה והמשברים באמריקה מחזקים את הרגולציה. אבל מחזקים זה הרבה פעמים לבטל, ואז מגייסים עוד 5 אנשים, כי 10 לא מספיקים, והעוד 50 מייצרים רגולציות נוספות ונועלים נוספים. וכשאתה מסתכל, אם מישהו היה מסתכל פעם על המבנה, הייתי אומר של משרדי הממשלה ולא רק שלהם, ומזהה את החפיפות ואת הגופים המיותרים ואת הגופים שעושים אחד לשני בעצם מפרים בין הרגליים, אתה היית מגיע למסקנה שבעצם אתה יכול בקלות רבה, בהסתכלות לא של מחר בבוקר, לעשות קיצוץ דרמטי בשירות הציבורי ולא לפגוע בשירות באזרח. מה אבל הבעיה? אני חוזר פה לנושא הפוליטי ואולי לקראת שנת הבחירות. אתה לא יכול לדרוש את הפעולה הזאת
כשהממשלה היא הגדולה בתולדות ישראל, ושאתה בקלות כזו ממנה עוד שרים ועוד סגני שרים. אם ראש הממשלה לקראת הבחירות הבאות, או כל מועמד אחר שיכול להיות ראש ממשלה, ישים לעצמו בתור חלק מהאג'נדה, ממשלה הבאה בחוק לא יכולה להיות יותר גדולה מ-18 שרים, ולא יהיו סגני שרים, כי רובם מתפקידים חסרי כל משמעות, ועל הבסיס הזה אתה תעשה גם פעולות נוספות, תאמין לי שאתה יכול למצוא מקורות של מיליארדים רבים, בלי לפגוע דווקא בתקציב הביטחון. הסייבר. מה אתה יכול להגיד על זה? אנחנו לא יודעים, כולם מלאי אגדות פרטיות ואגדות עירוניות בעניין הזה. אני אגיד לך, ואני די מתמצא בנושא הסייבר, אני אגלה לך רגע משהו, שהייתי ראש המועצה לביטחון לאומי, אז היה אצלי גוף שהיה אחראי מטעם מדינת ישראל לנהל את המהלכים הקשורים להיערכות מדינת ישראל בתחום הסייבר, כולל ועדת היגוי ש... בעצם במידה מסוימת הנחתה גורמי שבק ואחרים בפעולות שצריכות לעשות, ואני אומר, מדינת ישראל בנושא הזה, וזה אני אומר לזכותם של מקבלי החלטות, קיבלה החלטה להיערך בנושא הסייבר יחסית מוקדם, אני מדבר לפני כ-8-9 שנים ואולי יותר. נכון להיום אפשר להגיד ש3 דברים המדינה צריכה להיות מסוגלת לעשות בתחום הסייבר, עושים בזה, אני מקווה שעושים את זה מספיק. האחד, יש לך המון גופים, חלקם אגב פרטיים, אבל שפגיעה של סייבר בהם יהיה לה השפעה נוראית על המשק כולו. אם אתה רוצה בתי זיקוק, ואם אתה רוצה בנקים, ואם אתה רוצה בזק וגופים אחרים, והדבר הראשון שאתה צריך לעשות זה להגן על הגורמים החשובים ביותר. לאו דווקא על פריצה למחשב שיגלו כל מיני דברים מביכים עליי ועליך, אלא אני אומר דברים שיכולים ליצור פה שיבושים, משמעותיים במערכות הכי חשובות של מדינת ישראל. אז זה הדבר החשוב ביותר. הדבר השני, כבר התחיל הסוג מסוים של מלחמת סייבר בינינו לבין אולי אויבינו, הכל מתפרסם באופן לא רשמי, וישראל צריכה בעניין הזה להיות מסוגלת, להיות מתואמת הרבה יותר טוב עם הרבה מאוד מדינות אחרות, אם תרצה סוג של אמנות סייבר שלא בתוך כמה קיימות, כי הסייבר הוא יכול להיות כזה שאם כולם ילחמו בכולם, בסוף העולם יכול להרס, לא בגלל פצצת אטום, אלא בגלל סייבר, והתחום הזה הוא תחום שלדעתי הוא די בחיתוליו. עכשיו הרוסי הזה, נכון. עסק בזה, בא לביקור בארץ והפחיד אותנו בדיוק ממה שאמרת עכשיו. נכון, וזו נקודה שצריכים להיערך בו יותר. והדבר השלישי שצריך להיערך בו בצורה הרבה יותר טובה, זה ליצור פה תשתית, הייתי אומר, טכנולוגית רחבה שתשרת לא רק גופים ספציפיים אלא גם אחרים, ולטפח בעצם ולעודד שימוש במערכות שבסופו של דבר יקטינו את ההיפגעות שלנו, כי אם לפני שנים הדבר הכי חשוב לשמור על ביטחוננו זה שיהיה שומר עם אקדח בכניסה לאיזשהו מתקן, נדמה לי שהסיכונים האלה של סייבר הם הרבה יותר גדולים. המודעות קיימת, אני מקווה שגם הפעולות נעשות. תשמע, עניין הגדר אומנם מתקדם, אבל לא נגמר. היו הרי המון ויכוחים סביב עניין הגדר, בסוף בכל זאת היום אני מניח שרוב האנשים בעד. עדיין, תשמע, ההסתננות נמשכת, הבעיה האפריקאית הזאת נמשכת, מה עושים? אני חייב להגיד מבחינת האמת ההיסטורית, שצה"ל יצא מעזה ב-2005 במסגרת ההתנתקות, היה חשש ביטחוני גדול שעכשיו גבול מצרים-ישראל יהיה המקום שמאז הייצאו לסיני ומסיני יתקפו את ישראל, והתקיים דיון אצל ראש הממשלה שרון שבו הצבא בא עם תוכנית איך להגן ובעצם להקים גדר. ושר האוצר דאז, אהוד אולמרט, אמר בדיון, בעצם מה אתם רוצים? הרי להגן על מדינת ישראל ולבנות גדר בתחומי מדינת ישראל, לא צריכים פה מי יודע מה אישורים ביטחוניים, וגם האמצעים שאתם צריכים, תחליטו אתם. אתם באים בגלל תקציב, וזה עולה בערך 2 מיליארד שקל, וזה מה שאתם רוצים. והתחיל דיון על התקציב, שכמו כל דיונים על התקציב הלך והתמסמס, כי אף אחד בעצם לא היה מוכן לשלם את המחיר. לא האוצר מצד אחד, ולא משרד הביטחון, שמבחינתו כבר ראה אז את הבעיות של המאגרים הבלתי חוקיים, אבל למה זה לא בעיה שלי, וכל עוד בעת הביטחון היא לא נוראית, למה שאני אשקיע כל כך הרבה? מה שגרם לגדר להתחיל להיבנות בקצב אמיתי, כנגד בעיקר נושא של המסתננים הבלתי חוקיים, היה לצערנו, אולי במידה מסוימת לא רק לצערנו, אותו הפיגוע ליד גבול, ליד אילת, שזה מה שגרם לצבא להגיד הנושא הזה חשוב ולהתחיל להזיז את העניין. בשורה התחתונה, אני חושב שהמדיניות של, אני אלך עד הסוף, של שר הפנים בעניין הזה, שנושא את הדגל במובן הזה של מניעת כניסה לישראל והוצאה מישראל,
של עובדים זרים, היא אולי לא סימפטית, היא אולי לא נעימה, אני חושב שהיא נכונה, היא הכרחית, ואני חושב שהתחלנו מאוחר, אני מקווה שלא מאוחר מדי. אני מניח שאתה עדיין חד משמעית נגד הביטויים שנשמעו. נכון, אני חושב שביטויים שלו, של פוליטיקאים אחרים, מסרטן ודברים אחרים, לא צריך להיות. הרי אנשים עצמם באמת לא אשמים, ואליהם צריך להתייחס בצורה נאותה. אבל כמדינה, צריך שנתעורר בעניין הזה מהר, וטוב שנעשה את זה כמו שצריך. מה, גם עניין ברק אשכנזי הוא בנושא הביטחון, אתה חושב שצריך לדבר עליהם? נושא ברק אשכנזי הוא נושא... בכל זאת, שמה, העניין הזה נמשך כמו מחלה קשה. כי לא נמצא, היה כנראה המבוגר אחרי שיצליח לשכנע את שניהם לרדת מהעניין, כי כל המשך ההתנצחות הזאת היא גורמת נזק לשניהם. ולכן אני שמכיר מספיק טוב את שניהם, די מצר על העניין, ואני מקווה שהנושא הזה ירד מהכותרות, כי הוא לא משרת לא אותם, בטח לא משרת אותם. אתה לא לוקח צד. לא. טוב. אתה ממשיך, גיורא איילנד, להתעסק עם הנושאים האלה גם כשאתה אזרח גמור? אני בין היתר עובד במכון למחקרי ביטחון לאומי, שהוא מכון מחקר, אז הוא עוסק בדברים האלה, מזווית משוחררת מצד אחד ממחויבות לתפקידים הפורמליים. אי אפשר לעזוב נושאים כאלה כשואנס אתה בתוכם? אפשר, אבל אני חושב שהם גם מעניינים, הם גם חשובים, הם גם... במקומות מסוימים מוכנים להקשיב לך, גם גורמים חשובים בארץ וגם בעולם. כן, אתה מרגיש שיש לך השפעה? בוא נעשה את זה במגבלות, אבל כל עוד אנשים חשובים במערכת המדינית או הביטחונית, בארץ ובעולם, במצבים מסוימים, רוצים לשמוע את מה שיש לנו להגיד, או לי יש להגיד, אז אני חושב שזה איסוף שחשוב. חוץ מלשמוע, לפי ניסיונך, אתה הרי פעם פעם מצאת הצעות די מרחיקות לכת. אני אמין הפלסטינאי, אלה דברים שהם לא הדבר הראשון שאומרים או מתפרסם בעיתונים. אתה מרגיש גם אתה לך השפעה קונקרטית ועדיין יכולה להיות לך השפעה קונקרטית לאיש מסוגך? אני אומר שוב, צריך לשים את הדברים האלה מאוד במגבלות, משום שבסופו של דבר בכדי להשפיע אתה צריך להיות בעל תפקיד שבצדק נושא גם באחריות, ולכן מה שאתה אומר או עושה, אז יש לזה יותר משמעות. הניסיון אומר שבישראל, ולא רק בישראל, יש איזשהו קרדיט שניתנת לאנשים שכבר היו במקומות מסוימים, וכל עוד אנשים חשובים במדינת ישראל מקשיבים לי, ומדי פעם אולי גם עושים את מה שאני חושב שנכון לעשות, אז אני מרוצה. שמע, אני שום ספק שכל האנשים החשובים עכשיו הקשיבו לתוכנית שלנו, מה זאת אומרת? אני מקווה, בשביל זה אנחנו פה. לוף במילואים גיורא איילנד, לשעבר ראש המועצה לביטחון לאומי, תודה רבה. שניים, בין יצחק לבני לבין האלוף במילואים גיורא איילנד, בין שישי לשבת, ערכה שוש שוסטר, ביצוע טכני ראובן מן. אפשר להאזין לתוכנית גם באינטרנט www.iba.org.il. אתם מאזינים לרשת בית של כל ישראל, לאחר חדשות חצות, 3 שעות של שישי אישי עם משה תימור.